דניאל מאוד אוהב להגיע לבית ספר, גם כשהוא חולה, גם כשהוא קצת לא מרגיש טוב, אני אומרת לו טוב, היום לא הולכים, הוא לא מוכן. הסיסמה לקבל את השונה או האחר הוא אני, זה פה זה לא סיסמה, זה הלכה למעשה. כיף לי בבית הספר, אני מאוד אוהב לשחק, אני מאוד אוהב את השיעורים, אני מאוד אוהב את המקצועות שמלמדים. המטרה העיקרית ומה שאנחנו עמלות ועושות זה בעצם לטפח אדם אכפתי, אמפתי, סובלני, כזה שיסתכל לילד שלפניו או לאדם שלפניו בעיניים. אחד הדברים שאני חייב בבית ספר זה שיש חבר שאני מכיר מהגן, מכיתה א' ומהבית. אני מאמינה שילד שמאושר וטוב לו זה ילד שיכול להתקדם, ודניאל מאושר. דניאל מרגיש שאוהבים אותו, הוא מרגיש שמקבלים אותו, והוא מרגיש חופשי להיות הוא. אחת מהחלומות שלי זה להיות חוקר, גם החברים, גם הבית ספר וגם הסביבה, הם יעזרו לי להגשים את החלום שלי. בזכותו הילדים לומדים הרבה להיות סובלנים והרבה יותר מכילים. דניאל הוא אחת הדוגמאות בבית הספר ש... ההכלה באה לידי ביטוי. מה שאנחנו רואים עכשיו זה בעצם את התוצר המוגמר, אבל מה שהוא עבר בכל התהליך מכיתה א' עד כיתה ו', זו בעצם המהות של מה שקורה בארזים.